מזמור קכ"ז, שיר המעלות לשלמה. אם אדוני לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר. שב לכם משכימי קום מאחרי שבט, אוכלי לחם העצבים, כן ייתן לדידו שינה. הנה נחלת אדוני בנים, שכר פרי הבטן, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנעורים. אשרי הגבר אשר מילא את אשפתו מהם, לא יבושו, כי ידברו את אויבים בשער.